לא תעלבי אם אנחנו נגיד לך שאת טועה. מסכימה על זה? תזכרו שהיא הסכימה. בסדר? את לא תעלבי. ואת תגידי לנו שלב שלב מה את עושה, ואם אנחנו נאשר לך את השלב, תמשיכי לשלב הבא, ותוך כדי אני מבטיח לך להכניס פה כל מיני, מה שנקרא, עזים. בסדר? אוקיי. התפקיד של ארזה יהיה לעבור מצד אחד של שפת המדרכה לצד שלי. בסדר? והיא תגיד שלב שלב מה היא עושה, כמו שבחיים האמיתיים, ואנחנו נסתכל כך. כך שגם אם תדעי זה טוב לנו, כי זה יסביר לכולם. בבקשה?